לירן אנטבי, שהיא חוקרת טכנולוגיה צבאית עתידנית במכון למחקרי ביטחון לאומי. קודם כל, תאמרי לנו על איזה כלי נשק מדובר. אנחנו מכירים כולנו את המזלטים. אוקיי. אז החוקרים במכתב הזה בעצם מצהירים שלא מדובר בכלי נשק בני זמננו, אלא הם מוטרדים מכלים שעתידים להתפתח בטווח של 10 ואפילו 20 שנים. יחד עם זאת, הם מוטרדים משום שפיתוחים כאלה כבר קיימים היום בקטן. אנחנו מדברים היום על קבוצה של כלים אוטונומיים, רובם אינה קטלנית, שמתפתחת ומבוססת על בינה מלאכותית. אבל אם רוצים להסתכל על כלי קטלני, אז אפשר לדבר למשל על ה-X-47B, שזה מטוס קרב ללא טייס אמריקאי, שמסוגל היום כבר לנחות ולהמריא ממשחטת ללא מעורבות יד אדם, הצליח גם לתדלק ללא מעורבות יד אדם, ומן הסתם הוא עתיד לשאת פצצות. השאלה אם את משימות ההפצצה או הירי שלו הוא יבצע כאשר יש אדם במעגל ששולט בפעולתו, או שהוא יקבל החלטות לבד, וזאת רק דוגמה אחת. לא יהיה, הרי חייב בסופו של דבר צריך להיות בן אדם שיפעיל את המחשב, לא? אז הסיפור הוא שבעצם ההתפתחות של הבינה המלאכותית והתפתחות של מחשוב בכלל בזמננו מאפשרת ליותר ויותר פעולות להתבצע בצורה אוטונומית, זאת אומרת ללא מעורבות יד אדם, על בסיס איזשהו תכנות שניתן מראש, כאשר המערכת באמצעות חיישנים ובאמצעות הבינה המלאכותית קולטת דברים מהסביבה, מעבדת, ועל בסיס נתונים שניתנו לה מראש מסוגלת לבצע משימה. אם ניקח את המטוס לדוגמה, כן. זה מטוס כזה שנוחת על נושאת מטוסים בלי טייס וממריא, הוא מתוכנת כך שבתנאים מסוימים הוא מגיע לאיזשהו יעד ויורה. אז על זה, את זה מה שמנסים לעצור. למעשה, הנחיתה והאמרה מסוגלות להתבצע כבר היום לבד, ורוצים שהכלים האלו לא יהיו מסוגלים לבצע ירי או הרג בעצמם. ויש לכך סיבות רבות ומגוונות. מה הסיבות? אז ככה, קודם כל יש כל מיני קבוצות שמוטרדות מהכלים האלו, וההתנגדות מגיעה מכל מיני זוויות. ההתנגדות הכי בולטת היום היא דווקא של ארגונים לזכויות האדם, שכבר הצליחו לפעול בתוך האום נגד הכלים האלו, והם מדברים על פגיעה בחפים מפשע, ובעצם על פעולה לא מוסרית נגד בני אדם, חפים מפשע או אזרחים, בשדה הקרב. מי אמר שכושר ההבחנה של אדם וכושר השיפוט שלו טוב מכושר השיפוט של מכונה? יפה, אז פה אתה מוביל אותי דווקא ליתרונות שעשויים להימצא במערכות כאלו, שהן נוטות להיות מדויקות יותר, שהן פועלות רק לפי הוראות ולא על פי פחד, אין להם חשש בשדה הקרב. הן גם לא נקמניות. נכון. מצד שני, אומרים שאם מכונה כזאת תתוכנת בצורה מאוד מאוד קרה ובסיסית, היא לא תהנה מתכונות אנושיות חיוביות כמו חמלה או מוסר, כאשר בן אדם באיזשהו שלב אומר עד כאן, מה שנקרא לא מבצע פקודה בלתי חוקית בעליל, או אחרות שאינה נראות לו על פי אמות המוסר שהוא חונך על פיהן. מי אמר שהמכונות האלה לא יכולות לתכלל בסופו של דבר גם תכונות מוסריות? או מה שאת קוראה על תכונות מוסריות. אז קודם כל יש ויכוח בכלל בעולם, גם המחשוב וגם הפילוסופי, האם הן יכולות. אבל גם אם הן יכולות, הטענה, ופה אנחנו עוברים למכתב באמת של המדענים האלו, והארגון הזה שממומן בהרבה כסף על ידי אילון מאסק, הם כבר טוענים שכלים כאלו, למשל, יוכלו בקלות רבה יותר לבצע רצח עם או איזשהו תיאור אתני, כאשר הם יתוכנתו לבצע את המשימות האלו. זאת אומרת, אנחנו מדברים על מחשבים או על רובוטים שיבצעו מה שיתכנתו אותם לבצע. הבעיה היא שאנחנו לא שולטים בהם, אנחנו לא שולטים בבני האדם שיתכנתו אותם, ועל פי אלה ערכים יתכנתו אותם. אבל זה כבר היה לנו בלי מכונות עם בינה מלאכותית. נכון, אז החשש הוא שהמכונות האלו... אבל אולי איך אנחנו נשגר למערכה, שתי מעצמות, מכונות שיהרגו אלה את אלה, ואנחנו נחסוך בחיי אדם, זה נפלא. ומי שינצח, ואז בזבזנו רק כסף. ובזבזנו רק כסף, וגניוס אנושי נפלא. תודה רבה. תודה, אנחנו חייבים לעבור לגמלים. אני חושב שאתה צריכה לחשוב מחדש על כל...